ומוסות, כדי ששמיים ירדנו קלות. אין, אנחנו מספיקים להודות לך אדוני בכל דברים, נקים עמל גילון אחת מאלף, אלפי אלפים ברוב פעמים מטרות ניסים ונפלאות, עשית עמנו ויותנו ולפנים, מצד אדמות מאלוהינו, מבין עבדים ונדעם ורצתם מסווגים ורצם לכם יסלנו, מדבר מנעת אדם וחולאים היו ברבים, נלמיתנו עדינה עזרו וחמי עברו עזרו וחסדים על גנבות שברכת מנוע וחשוב שנאמרת רבנו ישון אשר שמת בפינו הם יודו ויברכו ישבחו בפניו וישמחו את שמך מלכנו תמיד ככל פה חיו ובכל שונה קדוש אברהם ומעלה ותצלם ומודרך לך תיכה ורוחמה לפניך תשתחווה הלבבות ירחמו והכלים והגיל להירות הזה מלכסים הכתבו שנאמר לעצמותיים תורח מלך המוחמד סתמים לרזק ממנו הנביון מגוזל ראשה והתנים אתה תשמע צעקת ותל תקשיב את ראשיה וקדור עלינו צדיק לאחרונה לשרים לבתימה לפי ישרים תדומם ובצדיקים תיבמה ובלשון חסידים תתקדש ובקרב קדושים תתקדש ולא תבואו מרבים ישראל שתהיה חובה כל העיצומים לפניך אדוני אלוהינו ולאמותינו להודות להלל, לשבח, לפאר, להומם, להיעדר ולנצח על כל מיני שמות ולשמור תמיד בקדשיים עבדך משיחך ובכי ישתבח שמך לעד מלכנו מעלה וסדרה ובממשלה נצטרך גדולה ובגדולה ותפארת כתושה ובגדול ויכול גדולה ולשמחה ותגובה ולשמורה וגדולה עשה ברור יישר כוח גדול בן פורת יוסף ולקראת היין. הכי חשוב, רוצה להודות גם לרבנית, לאשתי היקרה, בעזרת השם, הכל, מה יהיה אנשים, תנו לנו לשבת וללמוד את התורה הקדושה ותעזור בעזרת השם בבריאות את הנער אמן, אמן, אמן. השם מזכה אותם בעוד פעם עשירי, עוד 10 בעזרת השם, מוכנות בנים זכרים לא חשוב זה רק אנחנו עוד דבר אמרנו עשינו סיום ברוך השם מסכת שבת אנחנו רוצים לתת גם סיום ספר ירמיה כדי שנדע להעריך כל לימוד נגיד הרב אצל הרבי יוחנן כל דבר צריך ללמוד הכל אז לומדים הכל אני רוצה להזמין עד האברכים המיוחדים שלנו בן פורת יוסף צנוע ומעלה אני זוכר מכיר אותו יותר מ10 שנים לא רק פה מכיר אותו מהעטרת בן פורת יוסף תמיד חכם רשום אני חותם תמיד חכם רשום אבל הוא צנוע הוא מעלה אבל אני רוצה לכבד אותו הרב אביתר יצחק בכבוד מלאך השם צבקות אתה מלאך השם צבקות כתוב לי קצת שיפקור בפי זה שיא הענווה בעזרת השם לא נאריך, למה? ביום של הקוצרים השם עמכם. אז בזריזות, נעשה את הסיום של ירמיה, משהו קטן, שככה גם קשור לפרשת השבוע וגם לירמיה הנביא. רש"י בסוף הפרשה מביא לנו קצת מוסר. מביא לנו בסוף הפרשה, ולא ידע והשם ונשא עוונו. אומר השם, מביא רבי יוסי, אם נפשך לידי מתן שכר של צדיקים, צא ולמד מהאדם הראשון.
שלא נצטווה, אלא על מצוות לא תעשה, ועבר עליה. ראה כמה מיתות נכנסו עליו ולדורותיו. וכי איזו מידה מרובה? מידה טובה או מידת פורענות? ואומר מידה טובה, אם מידת פורענותה מרוטה, ראה כמה מיתות נכנסו לו לדורותיו, מידה טובה מרובה, היושב לו מן הפיגולים והנותרות במתענה וכולי, על אחת כמה וכמה שיזכה לו ולדורותיו ולדורות דורותיו עד סוף כל הדורות. עד כאן דברי רבי יוסי. כלומר אומר לנו רש"י, כל פעולה שאתה עושה לא משפיע רק עליך, לא רק על הסובבים, על המשפחה, על הבנים והילדים, תראו כמה יותר כמעט 6,000 שנה שזה משפיע על כל העולם כולו. אז זה מידה פורענות, אז מידה טובה על אחת כמה וכמה. ירמיה הנביא, אחד הדברים שהיה לו, הוא היה בתוך בור עמוק. בתוך בור עמוק. איך יכלו להוציא אותו? איך הוציאו אותו? על ידי חבל. למה על ידי חבל? מה, הוא מבוגר, הוא קשה לו לעלות. לעלות בחבל זה לא פשוט, זה לא איזה סמי הכבאי, זה משהו רציני. למה לא לשלוח לו סולם? אומר אחד המפרשים, שרחב, הסבתא של הסבתא של הסבתא שלו, היא הורידה את המרגלים על ידי חבל, לכן אין לו זכות מה? לקבל סולם. כלומר, אם אדם עושה פעולה עכשיו, לך תדע איך זה ישפיע. וגם עכשיו אנחנו בדיוק בתפר ככה שבין הזמנים, הרב שח היה צועק, שישי שבת שליש מהחיים. שישי שבת, כלומר גם בעל בית שכל השבוע עמוס, אבל שישי שבת שיש לו, שליש מהחיים זה שישי שבת. אז כל שכן בין הזמנים ששאלו למה רבי עקיבא איגר זכה לרבי עקיבא, לכל השו"תים שלו וכל הקושיות, למה? כי באותו זמן אתה משכילים, אז השפע נשפע כל יום, אותו שפע נשפע. השאלה כמה לוקחים אותו. אז הוא בדור שלו לקח את רוב השפע, לכן הוא זכה לכזה דבר. אז בין הזמנים שקצת מתמעט, אולי לא, בעזרת השם, אבל קצת מתמעט, אז כל מי שמצליח ככה לאחוז את בין הזמנים כמו שצריך, אז יקבל את כל השפע שהקדוש ברוך הוא נותן בכל יום. מסיים, הנביא מסיים עם סופו של יהויכין. אז כתוב שיהויכין הוא גלה, היה בבית הסוהר, לפני כמה ימים בכ"ה באדר מת נבוכדנצר. כ"ה באדר, יומיים אחרי זה הוציא אוויל מרודח, זה בנו, את יהויכין מבית הכלא, כן, בדיוק שבוע, דיבר איתו תנחומים ושם את מעמדו מעל שרי בבל, החליף את בגדיו לבגדים מכובדים, היה נותן לו מהארמון את כל צרכיו. נקרא את הפסוק האחרון, ברשותכם. וארוחתו, ארוחת תמיד, ניתנה לו מאת מלך בבל. דבר יום ביומו עד יום מותו, כל ימי חייו. טוב לי, טוב לי, תורת ביך מעל גזע בכסף. טוב לי, תורת ביך מעל גזע בכסף. שילמתי הכל. את הרב בצלאל זכינו לשמוע. אני דיברתי קצת. עכשיו יהיה אפשר בלי רבי ישראל. איך אפשר בלי רבי ישראל?